אנחנו נשאל את השאלה שלהם. Do I want to know? בפעם אחרת במלואה. ועכשיו אנחנו פשוט רוצים להספיק לפני סיום לדבר עם חוקר הזמר העברי. שלום לך, דודי פטיברון. שלום, מה שלומכם? חג שמח. חג שמח. ואתה באמת כותב כתבה מאוד חגיגית על הרכב ישראלי במעריב, במוסף של סוף השבוע, על האחים והאחיות. דעקה נהדרת. כן, אבל אני זוכר אותם מלפני המון זמן, ובשנים האחרונות לא כל כך שמענו מהם. תראה, ממשיכים הרכב המקורי, המתכונת של הרביעייה, התפרק בתחילת שנות ה-80, 82-83, אחרי זה היה קאמבק בשנות ה-2000, ובתקופה האחרונה, בשנים האחרונות הם מופיעים כשלישייה, סוזי מילר, מוני ארנון וגידי קורן, שהוא המייסד. לכן אתה לא שומע, אבל זה גם אומנים ותיקים, ואומנים ותיקים אתה לא אמור לשמוע עליהם, אתה אמור, אבל אתה יודע. אתה לא תשמע עליהם יותר מדי, בשטח. נכון, וזו בעיה קשה בדרך כלל של אומנים ותיקים, מפני שאנחנו מסתערים על החדש וקצת שוכחים את הישן. ואין ספק שהרביעה הזאת תרמה כל כך הרבה לעיתים. זמר העברי. תזכיר לנו כמה. כמה, כמו בלדה, עם זר קוצים כואב, עיר שלום, אלוהים מרחם על ילדי הגן, עם העולם, שובי דובי, הרכבת. וואו. כן, שירי ילדים לצד שירים של מוגרים, מעין קאנטרי, שירי קאנטרי, מה שנקרא. תראה גם, אני רואה את הלוק שלהם בצילום הישן, זאת אומרת, הם נראים כמו סוג של להקת אבא, גבר בחוץ, שני גברים משני הצדדים. כן. מה התוכניות שלהם לעתיד? הם ממשיכים להופיע, הם הקליטו שיר חדש שיוצא ממש בקרוב, ומתכננים לעבוד על עוד חומרים חדשים. בינתיים הם מופיעים בכל מיני מועדוני זמר, בכל מיני ערבי שירה וציבור, וערבי שירה בכלל, ועדיין ממשיכים, אתה יודע, לשיר את אותם שירים, אותן קלאסיקות שגידלו דורות על גבי דורות, ועד היום יש קהל שאוהב לגמוע את אותם צלילים קסומים. בוא נגיד רגע את האמת, אין שום דבר רע בערבי זמר, ותענוג, מה קרה לך? נכון, וגם זמרים ואומנים מאוד גדולים, הקשר הזה עם הקהל, נוצר קשר מסוים עם הקהל, זה יותר אינטימי, הקהל שר יחד איתם, אפילו אם מופיעים בבית מלון, ויש מקומו, נכון. ויש כאלה, אנשים חוזרים מרוגשים ואומרים, וואו, אתם זוכרים את האחים והאחיות, אתם זוכרים את זה וזה, הוא היה בהופעה וזה היה כל כך נפלא. אין בזה שום דבר רע או חוסר כבוד לבעיניי, רק שאנחנו נהיה פה בריר, לא כולם צריכים למלא את קיסריה. נכון, שמה, בעבר היה לזה תדמית של, של פעם, אתה יודע, של סקנים וזה, אבל היום, זה משהו שכל כך משמח, כי זה מה שמשמר בתכלס את הזמר העברי, אותם אומנים ששרים בבית מלון או במועדון קטן, את השירים עם קהל ומרגישים את הקהל, ואתה רואה את האהבה של הקהל, האהבה העזה שלו לזמר העברי הזה. ואנחנו מכמונו, אנשים שיוצרים, יודעים כמה חשוב לאנשים כאלה ליצור ולהופיע, ואני קודם כל מאוד מודה לך, דודי, על זה שהזכרת לנו אותם, ונתת להם כבוד גדול, ותודה רבה לך על השיחה הזאת. אנחנו מחכים לעוד כתבות מעניינות שלך. יאללה, מבטיח. חג שמח לכולם. חג שמח, תודה רבה, דודי. תודה רבה. ביי.